מה אומרת התורה על רב תרבותיות? מה זה רב תרבותיות? זה מקום שאומר, תכיל את כל התרבויות. יש גם זה תרבות טובה, גם זאת תרבות טובה. מי אתה שתשפוט מה טוב ומה רע? כל אחד והאמת שלו, כל אחד והנרטיב שלו, כל אחד והסיפור שלו. תכיל אותם, תהיה אדם מתקדם, פוסט מודרני. תהיה נעלה, איש תרבותי. מסתבר שהתורה חושבת שזה מסוכן, והתורה אומרת מפורש, כשבאים לארץ ישראל, עומדים בין הר גרזים להר עיבל, אומרים, זה הר הברכה, זה הר הקללה, זה טוב, זה רע. התורה מדגישה לנו, דעו לך, יש טוב ויש רע. זה לא נכון שהכל בסדר וכל אחד, ממש לא, שלא. יש אמת ויש שקר. וכשאתה מגיע לארץ ישראל, ואתה רואה שיש עבודה זרה, אומרת התורה במפורש, פסילי אלוהים תגדעון, איבדתם את שמה מן המקום הזה, להרוס את המצבות שלהם, כי זה רע, זה רע, זה רע וזה מביא רע. ויש גישות כאלה שמערבבות טוב ורע, עץ הדעת טוב ורע, מערבבים את הטוב ואת הרע ביחד, הכל בסלט אחד, ממש לא. וזה בעל פאור, בעל פאור אומר לך, מה זה בעל פאור? בעל פאור זה העבודה שלו היא הזויה. אנשים עושים את הצרכים לפני האליל שלהם. הוא בא לומר לך, מה שאתה חושב שהוא רע, מי אמר שזה רע? בוא, אנחנו נראה לך שזה גם טוב. אבל התורה אומרת, דע לך, יש טוב ויש רע. וכן, זה ממש נכון לבוא לומר, להתרחק, לא שירותים, זה לא מקום לאכול בארוחת צהריים, ופח השפעה זה לא מקום לישון בו. זה מקום שיש חיידקים וסכנות ומחלות. יש חיידקים שיחיו שם טוב, אתה לא, לך זה רע. במבט הכולל העליון, לכל דבר יש את המקום שלו. מבחינתך כבן אדם, זה טוב וזה רע. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. זאת הדרכה לחיים, לבחור בחיים.